שלום חבר'ה, אלו שיעורי בית פירוק לגורמים. התאריך הגשה הוא עד 4 בנובמבר, או עד 3 בנובמבר ב-12 בלילה. אז תהיו על זה וצריך להגיש את זה בקלאסרום. אז אני מתחיל. למדנו שצריך לפרק את החלק הזה צדדים. בצד אחד אני רואה שאני יכול להוציא y, ונשאר בפנים y ועוד 7. זה מה שהוצאתי מפה, כי בעצם, רגע שלי את הסמן, בעצם y כפול y זה y בריבוע, ו-y כפול 7 זה 7y. ופה אני אוציא מינוס 7, ואני אקבל y ועוד 7, סליחה. וזה בעצם אותו דבר, באמת, מינוס 7 כפול y זה מינוס 7y, ומינוס 7 כפול פלוס 7 זה מינוס 49. ועכשיו אני יכול להוציא את הגורם המשותף שהוא סכום של שתי איברים, 7 ו-y, ולקבל y ועוד 7, y פחות 7. זאת התשובה. ובבית שואלים לאיזו צורה של נוסחה הגענו. אז שימו לב, הגענו ל-y ועוד 7, y פחות 7. זו הנוסחה של כפל מקוצר ראשונה. אז בעצם הגענו לנוסחת כפל מקוצר ראשונה. פה. עכשיו, מי שקצת יחשוב על זה, זה הולך להיות נוסחת כפל מקוצר שנייה, כי יש לנו בעצם פעמיים את אותו דבר באמצע, שזה בדיוק מה שהנוסחה אומרת. אבל בוא נסתכל על זה רגע. בוא נעשה איך שעשינו היום. x ועוד 3. ועוד 3, x ועוד 3. שוב, הוצאתי גורם משותף משתי הצדדים פה, שחילקתי אותם לשתי חלקים. ושוב, הגורם המשותף שלי הוא x ועוד 3. ומה שישאר בתוך הסוגריים זה זה וזה, שזה x ועוד 3. שזה בעצם, כל הדבר הזה זה x ועוד 3 בריבוע. כי x ועוד 3 כפול x ועוד 3 זה x ועוד 3 בריבוע. x ועוד 3 בריבוע. אוקיי, אז לאיזו צורה של נוסחה הגענו? עקף את התשובה הנכונה, אז כפל מקוצר שנייה או שלישית. אני לא כל כך מבדיל ביניהם, כאילו השנייה זה עם הוועוד והשלישית זה עם הפחות. אז אני שם אותם בקטגוריה אחת. אוקיי. פה אנחנו כבר צריכים להשתמש בטרינון, כי אני רואה אין לי פה משהו שחוזר על עצמו, אבל בוא נראה מה אני צריך לעשות. אז אם אני מחלק את זה צד שמאל, צד ימין, אני מקבל x ועוד חצי, ואם פה אני מוציא 8, אני מקבל x ועוד חצי. ואז אני מקבל x ועוד 8 כפול x ועוד חצי. שזה בכלל לא אף אחת מהנוסחאות, זה פשוט חוק הפילוג המורחב, ככה נוכל לפתוח את זה. כאילו, x כפול x, x כפול חצי, 8 כפול x ו8 כפול חצי. אז זו התשובה של זה. אוקיי, נמשיך. פה אני אעשה את אותה חלוקה, תעשו את זה. זה לא שונה בהרבה, זה פשוט עוד תרגול לזה. בואו נעשה את 5. 5, אני שוב מחלק את זה לחלוקה לשמאל, חלוקה לימין. ופה קצת צריך לדעת חילוק, מה הריבוע של 11, שזה 121. 11 בריבוע זה 11 כפול 11, זה 121. אז x כפול x פחות 11. פחות 11, ומה שישאר בפנים זה x פחות 11. ואז מה שאני מקבל, שזה נשאר בתוך הסוגריים, זה x פחות 11, ומה שהוצאתי מהסוגריים זה את שתי אלה, שזה x פחות 11. שזה בעצם x פחות 11 בריבוע. כי x פחות 11 כפול עצמו זה x פחות 11 בריבוע. ושוב, אותה שאלה, לאיזו צורה של נוסחה הגענו? עקף את התשובה הנכונה. אז הגענו לנוסחת כפל מקוצר שלישית.
אז זה 2 או 3 כתבתי, ופה כתוב לכם את נוסחאות הכפל המקוצר, 2 ו-3 כתובות כאחד, כי אם יש פלוס אז אני שם פלוס, ואם יש מינוס אני שם מינוס. פלוס פלוס, ואם יש מינוס פה אז אני אשים מינוס פשוט לפני שתי AB. זה הכל. בהצלחה חבר'ה.